אמרת בכיתה ב', ד', ג'? ד', רציתי להגיד, להוציא את הכובע מהראש. לא רוצה להגיד. נו, דברי. לראש, לא יודעת מה באתי להגיד. מה באת להגיד? ראש מכובע או כובע מהראש? כובע מהראש, לא יודע. כובע מהראש או ראש מהכובע? לא, להוציא את הראש מהכובע. את הראש מהכובע או את הכובע מהראש? אני לא יודעת מה זה הנכון. נו, להוציא את הראש מהכובע או את הכובע מהראש? את הראש מהכובע. אבל מה, אני לא יודעת. הוא כמעט ספרת. והנה. את הראש מהכובע או את הכובע מהראש? לא הבנו. הראש מה... לא, את הכובע מהראש? אין לי מושג. את הראש מהכובע? כן. את הכובע מהראש? לא. את הראש מהכובע. כן, נראה לי. להוציא את הראש מהכובע. זה הגיוני, לא? הגיוני להוציא את הראש מהכובע? כן. זה לא הגיוני להוציא את הכובע מהראש? לא. זה מטומטמת, את מטומטמת. איזה כיתה זה היה? ד'. והוצא את הראש מהכובע. סתם זה היה בכיתה ז'. לא משנה, הוצא את הראש איזה מהכובע. טיפשעות, יותר היא מפגרת. הוצא את הראש מהכובע או את הכובע מהראש? לא יודעת. תחשבי רגע, תפעיל לא, את ה... זה לא בפרצוף שלו. אז הוצא את הכובע מהראש. אין לי מה להפעיל, כן. לא. כן או לא? מה להפיל? איזה מטומטמת. הוצא את הראש מהכובע? את הכובע מהראש? לא יודע. לא יודע. אתה יודע? לא, אתה יוצא את הראש מהכובע או את הכובע מהראש? רוצה להתייעץ עם אמא ולחזור? היא מוצאת לך... אמא. המצב קשה. רוצה להתייעץ איתה רגע ולחזור עם תשובה? אז בואי נעלה ביחד את הראש מהכובע או את אין לי הכובע אמא, אני מהראש? גרה עם החתול לבד. באמת? אז רוצה להתייעץ עם החתול ולחזור ולהגיד לנו תשובה? היא לא יודעת לדבר. היא יודעת, לימדת אותה הרגע. היא לא, רציתי לדבר שם מהמקום. אני אעלה את זה. בסופו של דבר, הוצאת את הראש מהכובע או את הכובע מהראש? את הראש מהכובע! הוצאתי את ה... הוצאת את הכובע מהראש, את הראש מהכובע. שימי לנו איך עשית את זה. אני לא זוכרת. זה היה לפני חודש. או בכיתה ח' בכיתה ז'. דליה, חושבת הרבה יוצא איתי. אתה יכול לדעת שבכיתה ח' שווה פה שסרוק מאוד של יום, איזה מטומטמת. אז הוצאת את הראש מהכובע. אני אתן לך כבר. כן או לא? הוצאת את הראש מהכובע? אין, קשה לי לנו. קשה לי. אבל הוצאת את הראש קשה לי מהכובע? עם זה. עם מה קשה לך? עם מה? קשה לך להסתכל. את מה? את מי? את מי להפיל? אמן. מה זה רטורית? מה זה רטורית? סוג של פסטה. מה? לא, רטורי? נו. נו, כמו ש... אמרת, אז אם... סוג של מה? מין... מין? לא, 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 לא. סוג של מה? לא! אני הרגשתי שפגע לי משהו, מפגרת. סוג של מה? סוג של מה? דברי. סוג של תגיד, כזה? אתה שואל מישהו שאלה שנכון... שאלה רטורית. לא יודע, מה זה רטורית? חם לי בראש. מה זה רטורית? אין לי מושג! תחשבי, סוג של... פסטה. הגעתי? סוג של שאלה? לא, מה זה? מה אמרת מקודם? תגידי אני בקול, פורש לא להיות שמעתי. מנחה בדבר הזה. מה זה רטורי? סוג של מה? לא, תגידי בקול אבל, מה זה? קקי! השירותים שם, יכולה ללכת. אז אוקיי, אז אמרנו רטורי זה סוג של... ומוטורי מה זה? פסטה. מה זה מוטורי? נביא לי לדעת. שבי, תפעיל את השכל. מוטורי? כן. לא, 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 זה... מוטורי? מוטורי? נו, רגע, אני רוצה לעבור לידך. רגע, חמודה, רגע. לא שומעים את זה, לא ישמעו ביוטיוב. מה שלומך חיים שלי? בואי דברי איתי. I'm scared. היי מה? היי מי? אז מה זה